לכולם. רציתי לדבר כמה דקות, מספר דקות בודדות, על הנושא של קביעת עיתים בבין הזמנים. אנחנו בעזרת השם מתחילים פרשת דברים, וספר דברים עוסק בדברים הגדולים, הם בנאומים גדולים, יסודות האמונה, דברים עצומים שמשה רבנו מלהיב את כל עם ישראל לעסוק בתורה. ובאמת הנטייה הכי פשוטה היא שההתעסקות היא בדברים הכי גדולים, שיש ערך רק לדברים הגדולים. ובאמת ככה בזמן הישיבה, בזמנים של השגרה בישיבה, אנחנו צריכים ללכת על פרויקטים גדולים, על מטרות, שאיפות גדולות ודברים גדולים. הבעיה היא שלפעמים ההתעסקות בדברים הגדולים היא מחלישה ונותנת ערך לפרטים הקטנים. לפעמים זה נראה שאם זה לא גדול, אם זה לא משהו רציני, אם זה לא איזה פרויקט, אז כבר לא צריך שום דבר. זה כבר לא לימוד תורה. ופה נמצא, צריך לחדד את הנקודה הזאת של הערך שגם הפרטים הקטנים. ניתן שתי דוגמאות מתוך דברים מדהימים שאיך פרטים קטנים השפיעו בטווח כל כך גדול. יש סיפור אחד עם יואב, שהוא היה באדום, והוא השמיד כל זכר. שואל אותו דוד, למה השמדת כל זכר? אומר לו, כי ככה כתוב, תמחה את זכר עמלק. אמר לו, לא, מה פתאום, כתוב את זכר עמלק, כך גמרא בבבא בתרא. ואז בא יואב ללמד תינוקות שלו, אמר, למה לימדת אותי ככה ולא ככה? הנה, תראו, בשביל איזשהו ניקוד, כל עם ישראל, המצביא של עם ישראל, פספס איזושהי נקודה מאוד משמעותית. חז"ל גם אומרים שבגלל זה שלא נתן יונתן לדוד שתי לחם, נחלקה בעבור זה מלכות בדוד, כי זה מה שגלגל שאחר כך דוד המלך הלך לאחי מלך, ולא יכול היה, ולא היה לו אוכל, וצריך לקחת לחם הפנים, ונהרגה עיר נוב הכהנים. אז אם כן, אנחנו רואים שלפעמים הקפדה על פרטים קטנים שנראים זוטרים ונראים לא כל כך משמעותיים, יש להם השלכות מאוד מאוד גדולות. גם בחיים המעשיים, אפשר להביא לזה דוגמה, גם קשור לטיולים של בן הזמנים. כולם יודעים שאת המפתח של הרכב, אתה צריך לשמור עליו מכל משמר. הנה פריט כזה קטן, ויש לו השלכות מאוד מאוד גדולות. מה הדוגמה, מה אני רוצה לומר? הנושא הזה של קביעת עיתים לתורה הוא נקודה מאוד משמעותית. וגם בבין הזמנים, כאשר אנחנו באמת נהיה עסוקים בעזרת השם בלנפוש, וזה חשוב שננפוש ונקבל כוחות, צריכים לבוא בעזרת השם לאלול, ככה אחרי שכבר הוצאנו את המרץ, והתמלאנו ככה באהבת ארץ ישראל, אז באמת מרגישים, לפעמים בנפש מרגישים שככה כן, יש התחדשות ויש התעוררות חדשה, רוצים ללמוד, וחשוב העניין של החלפת הכוחות. אבל, אף על פי כן, חשוב מאוד הנושא הזה של אפילו כמה דקות של הקביעת עיתים בתורה כל יום. חז"ל מביאים את זה, אומנם כתוב במגילת סתרים, כולם מכירים את זה, אבל זה לא, זה מאמר בחז"ל בספרי. אם יום תעזבני, יומיים אעזבך. זאת אומרת, העניין של כל יום, כל יום, כל יום, הוא מאוד חשוב לקישור ולחיבור עם התורה. עכשיו, יש ימים שיש לנו יותר זמן, ויש ימים שלנו פחות זמן, שאנחנו אומרים, אבל אני לא יכול להספיק, תשמע, הלו"ז שלי כל כך עמוס, טיול כזה צפוף וכו' וכו'. פה צריך לדעת את הערך גם של כמה דקות בתורה, ממש כמה דקות. אפילו האדם, הייתי אומר, אפילו למד דקה, שתיים, שלוש דקות ביום, הוא כבר למד תורה. חוץ ממה שחז"ל אומרים שאדם יוצא ידי חובה של ערב ובוקר, בקריאת שמע, ואני אומר, גם מעבר לזה, עצם זה שאדם אפילו נותן כמה דקות, זה כבר יש לו ערך של לימוד תורה ושל התחברות לתורה. ומתי הזמן, יש גם מבחינה פרקטית, צריך לראות מתי הכי משתלם לעשות את זה. לפעמים אדם אומר, טוב, יש לי בין מינכה למאירי, ואני אעשה פה, אני אעשה שם. פה צריך לחזור למה שכתוב בשולחן ערוך, ופה אנחנו בזמן בין הזמנים, אנחנו נהיים כמו בעלי בתים, שהם עסוקים בצרכיהם, אז אנחנו עסוקים בעניין הזה, להתרענן ולהתעבר. אומר מרן, אחרי שיצא מבית הכנסת, ילך לבית המדרש ויקבע עת ללמוד. זאת אומרת, הזמן המובחר ביותר, ומדגיש את זה גם במשנה ברורה, זה מיד אחרי תפילת שחרית. אני קראתי את זה פעם, גם מישהו שממליץ את זה בתור עצה, וזה דבר שרואים אותו בחוש. אם אדם אומר, אחרי ארוחת בוקר, אחרי הזה, אחרי הזה, טוב, בסוף יש מתי יש לנו זמן, זה תמיד הזמן בורח מבין האצבעות, ובסוף לא מממשים את זה. אבל אם אתה נשאר אחרי התפילה, רק כמה דקות, ואל תזלזל בכמה דקות. דקה, שתיים, שלוש, פתחת ספר, למדת משהו,
כבר עשית משהו. זה לא אומר שאתה לא, שאם יש לך עוד זמן והמשך היום שלא תלמד, חס וחלילה, זה לא, אנחנו לא אומרים את זה. אנחנו מדברים עכשיו על הנקודה הזאת של אל זה לא לאבד. וכמו שהשולחן ערוך מדגיש, צריך שאותו עת יהיה קבוע, שלא יעבירנו אף אם הוא סבור להרוויח הרבה. כלומר, יש איזושהי נקודת אחיזה שהיא נשארת קבועה, ואותה אנחנו צריכים לאחוז בה ולא לא לעזוב אותה. ולדעת שזה מאוד מאוד חשוב, שגם מבין הזמנים, לא נתייאש מלימוד תורה, גם בימים של הטיולים הכי עמוסים, יש ימים יותר, יש ימים פחות, גם הימים העמוסים ביותר, את כמה דקות של לימוד תורה, נשתדל מאוד שלא להפסיד, בעזרת השם ככה יהיה לנו זמן, בין הזמנים טוב ונחזור רעננים.